היה זה בחצות הליל בחולות, כשזוג יצא לו לטייל בחולות, ועל ראשו מגבעת קש ולשפתיה טעם דבש, וכשחיבק אותם ממש בהולם לבבה הוא חש בחולות. וכך נולדתי אני בחולות, עלמת החן הייתה אמי בחולות, ולא צריך להיות נביא, האיש ההוא היה אבי, חלוץ נחמד ולבבי, אל העולם אותי הביא בחולות. וכך בנו הם את ביתם בחולות, ובית אחר בית קם בחולות. וכשהגעתי למצוות הלכתי בדרכי אבות, ורק הגעתי למצוות התחלתי ילדות לצוות בחולות. הייתי לצביתה נותן בחולות, וכך נולד לנו הבן בחולות. חלפו לילות, חלפו ימים, ובלי גם הוא אינו תמים, בליל אביב בליל קסמים, גם הוא הולך לו לפעמים טינגטינגטינג בחולות. אני זוכר איך שרתי שם בחולות, את אלומי השארתי שם בחולות. גם לנכדי אני אומר, לו רק אני צעיר יותר, הייתי את הכל מוכר ובדבר אחד מוכר. יש לי אישה שאוהבת אותי, היא רק שלי, היא מכירה אותי מההתחלה שלי, שלה. אמא שלי, ואת השיר אני שר בשבילה. אמא, אמא, את ונקת אותי, את ונקת אותי. לאבא שלי יש סולם, מגיע כמעט עד שמיים, ואבא שלי כה רעב, אוכל ארוחה פעמיים, ואבא שלי הוא הטוב בעולם, ואבא שלי הוא הכי בעולם, ורק בגללי הוא אבא שלי, כי הבטיחו לי שהוא רק שלי. ואבא הביא מתנה, קטר על פסים של רכבת, ואבא הביא לי בובה, יודעת לשיר ולשבת, כי אבא שלי הוא חכם מכולם, ואבא שלי הוא הכי בעולם, ורק בגללי הוא אבא שלי. הנה מגיעים, כאן לכאן, הופה, תראו את הכפיים, הופה, כל המסעדה מוחא כפיים, כל המסעדה, מה היה? מה היה? פסטה שלך. בטח, ללא ספק, ללא ספק. אמרת לי בצומת גדרה מיד תחנת דלק, המסעדה. לא ראיתי בתחנת דלק. טוב, פשלה שלי, בסדר. נכנסתי לגדרה. פשלה שלי. אמרת לי צא מגדרה, תחזור חזרה לצומת. פשלה שלי, אין ספק. אנשים עסוקים בחוויית האכילה, תדאג שיהיו פה פיתות גם. ואחרי שקצת נרגעתי אני ממשיך לצלם, לתעד את האירוע. אירוע היסטורי, כי לא כל יום האמא שלך מגיע לגיל 75. עד 120. אז האחים אלון יושבים אחד ליד השני, בחזית אחידה. יצחק, מה אתה רוצה להגיד לשושנה לכבוד היום הולדת שלה? א', בטוח שהרבה מזל טוב, ושהרבה שנים נמשיך לחגוג ביחד וליהנות ביחד ולשמוח ביחד, ושיהיה לנו בריאות. שולנקה, מה? אני רוצה להגיד לך שהיא נהדר ושהיא כמו יין משתבחת עם הזמן ושאני אוהבת אותה. יאללה, כן. את רוצה שאני אגיד?
אז כמו שאמרתי, אנשים אחרי החוויות הראשונות של חוויות הדרך, מה שנקרא, עכשיו עסוקים באכילה ואחר כך להתפנה לדברים רוחניים יותר. מינרלים או שגיא, הכל בסדר? מה? שגיא, הכל בסדר? אני? כן, הכל בסדר? בהזדמנות חגיגית זו אני גם מברכת את הבן בתפוצות, את רועי שהיום יש לו יום הולדת, ואנחנו פה חוגגים לסבתא, אבל רועי תדע שגם אתה במחשבה שלנו שיהיה לך יום הולדת שמח. אמא, האוכל טעים? אבא, מה אתה אומר? אני לא יכולה לגמור. נו, מה אני אעשה? התמלא בדברים אחרים. עשית הכל בסדר? כן, יוסי ניו. אני הצלם החובב של המשפחה. בסוף, הבן אדם שעומד מאחורי המצלמה ומנציח את כל החגיגה הזו, יש לך משהו לומר לנו? כן, אני מקווה שכולם נהנים את היכולת סבתא, שעלה תגידים לנהלו. הנינים מוצאים להם איזה עיסוק בינתיים, מה לעשות? תיזהר שלא תפיל את הרולים על שתייה. מוצאים פה משחקים, בטרם התחיל הקטע האומנותי, משחקים כל מיני משחקים. יום הולדת היום, יום הולדת, חג השמח וזרע פורח, היום יום הולדת, חג השמח וזרע פורח היום. טעונה פוטו, מה כתוב בעוגה? מזל טוב לסבתא שושנה, בעוגה אחת יפה וגדולה ובטח גם טעימה ודיאטטית, וגם בעוגה השנייה מזל טוב 75, יפה מאוד, כל הכבוד, עוגות יפות ודלות קלוריות, אמא, עוגות דלות קלוריות. לא יודע, אמא היקרה, לא כל יום קורה ולא כל יום אמא שלנו חוגגת 75 שנים. הצירוף הזה מחייב אותי לחרוג ממנהגי ולעשות לשם שינוי לשם שינוי לברך הפעם בנימה מאוד רגשנית, תוך ניסיון לשמוע, אנסה לעמוד במשימה זו בכבוד וישפטו את חי אשר בשמם אני מברכת אותך עכשיו, אם לאפשר לי לברך אותך שוב גם כשנחגוג לך 80 שנה. יש קצת גרס גם בשבילי? זה בשם צבי, דני, עמיחי ואני. סליחה, אני מבקשת סליחה. זה בשם צבי ויוכי. משהו נוראי. צבי ויוכי, דני ונעמי, עמיחי ומשה, יוסי ואני. זה מהיין, נורית, מהיין. שמי שצריך לשמוע, זה מה שחשוב. אנחנו החלטנו לקצר, קצר וקולע, לא יודע איך פה בגלל סרלוש. ידיים חמות ומלצות, רגישות שהיא רק שלה, עיניים גדולות, עם מבט שמזהה טוב מה קורה לנו בפנים. דאגה, חור ועוד דאגה, המון טוב בלב, המון אהבה. אז גם אנחנו אוהבים מאוד. הופה! מה? הייתי צריכה לקחת ואליה. אולי יש להם פה, ללכת לשאול אותם? אוקיי, בקול רם אביגיל. כן, סבתא וסבא יקרים לליבנו, רצינו להזכיר לכם את אהבתנו. לך סבתא יקרה, נאחל כל טוב, ואל תשכחי את הדבר הכי חשוב, שלא משנה כמה גשרים עוברים, אנחנו שלך תמיד הגורים. הופה! תיקונים של הרגע האחרון.
רגע, תראה למצלמה גם, לתקשורת. מזל טוב לסבתא שושנה. מזל טוב לסבתא שושנה שנותנת לשמור. שתחי על שביל הזהב שעליו לא כל אחד הולך. ושתחי עד 120 ומעלה, שיהיה לך כיף נעים ובטוח בחיים. אוהבים אותך שיר, רון, מירה, ענות, שי ודן. כל הניני, יופי. זה לא המקורי. טוב, זו ברכה סודית. מזל טוב, זו הייתה ברכה סודית, לפה לאוזן, כך שלא נוכל לדעת את התוכן, זה לא יימסר בתקופה הקרובה. עד 120. עם כל המשפחה. ושיהיה לך טוב, ושיהיה לך טוב. אוקיי, טוב, מישהו עוד רוצה להוסיף? אוקיי, אז תודה לכל המברכים ותודה לאמא על הכל ותודה לכל מי שבא, אנחנו עוד לא הולכים, אני רק אומר תודה לכל מי שבא לשמוח יחד עם אמא. אני מציעה שמישהו יחליף את צבי בצד. כן, אני עושה זומים, קלוזאבים, הנה. יש פה איזה צלם מצרי, יעשה זום מעט, כל הכבוד. זה גם לא ענק. הנה, שתמשיך להיות כזאת חמה, אוהבת ומפנקת. מצוין. ואני לא יודעת אותך עד 120, כי לא בזכות לך כל כך הרבה, אבל עד 120 זה כן. עם המון בריאות. אתם רואים את כולם? את שי תוציא לו את הבקבוק. למה לא הולכת? יש מקום אחד. לא, נכון, סליחה רגע, לא, אפרת. נכדים, בני זוגם ונמנים. איזה משפחה הזאת, אפרת? אין ברירה, זה עולה כסף. יש מחיר לזה. זהו, רגע. ענבל בתמונה? שי? תגיד לי בתמונה מי הכי גבוה. שי, תסתכל לפה. גל. ביקש שענבל תיכנס לתמונה, אני מנסה להתחבק. צבינגי, כולם, צבינגי, אוגו. אתם גרמתם לי הרבה אושר. כולם תמיד, לא רק היום, אבל הגזמתם. תודה רבה לכולם, ושכולכם תזכו להגיע ליום כזה. לא צבי. רגע, אני רוצה לראות אפשר להתחלק. צריך את העוגות לבקש אולי שירצו לנו, לא?
אז אמא, מה את אומרת? יונתן כבר בן 18. איך הזמן עובר, מה את אומרת? אני אומרת שהוא הפך לבחור יפה, חפיף, מקווה שיהיה גם טוב. מה זאת אומרת? הוא טוב, לא? מה? טוב, שימשיך ככה כל החיים. בגלל זה לא באתי. יגשים את החלומות שלו. יפה מאוד, בטוח יהיה ככה. מה יהיה בהצבעה ומה יהיה זה, מתקשרים לאבא, כמה, נכון? כמה יהיה תקציב ב' כן. היום זה היה השיא. מה היה השיא? בבוקר מתקשרת שכנה כן. ושואלת לוויקטור, בטח אתה יודע למה אין מים חמים? למה אין מים חמים? אמרתי לה, אולי יתפוצץ משהו, אני יודע. אבא, למה אתה צריך לדעת למה אין מים חמים? למה אין מים חמים? בטח היה איזה פיצוץ. לא, למה אתה צריך לדעת את זה? למה אתה צריך לדעת למה אין מים חמים? אני צריך לדעת למה היה פיצוץ, לא? היה פיצוץ. לא יודע איפה הפיצוץ. אם בתוך הליכוד או בתוך מפלגת העבודה. אבל היה פיצוץ. יום אחד שאבא היה בבית חולים ועכשיו חיים, ב-10 בלילה מתקשרת מיכל כהן. ויקטור בבית? לא. אני צריכה אותו דחוף. לבית חולים, הוא לא פה. מה את צריכה? אולי אני יכולה לעזור לה? כן, באיזה שנה בנו את החדר האוכל החדש? לא, אני לא יודעת. אמרתי לה ב-81, אסתר אומרת ב-81, אני אומר ב-81. 3 לינואר. 3 לינואר 81, שנה יותר, שנה פחות. אני רוצה דרך אגב, אבל היום היה להעביר אותו עד 7:30. לשאול את הוויקטור אלון שהוא גם היא רוצה לברך. תודה רבה. זהו? בולדה, כאילו זה יש לנו זמן. תודה על הסבלנות ומזל טוב לכולם. ולעינת החמודה שלנו, הגעת לגיל המצוות, פרח של פרחים, חיוך של אור זוהר, לב שכולו לב. אני מברכת אותך ואת כל המשפחה, ויחד עם אדם בן דודתך, שתמשיכו קדימה. נוער של היום, של מחר, קיבלו את אבתנו מסבא וסבא. עכשיו עיתונות, מה? טלוויזיה, עיתונות. נו, אז מה הם זה דלף? שיפנו אותם עם דליפה, מה זה במילא פינוי בכוח, מה הם לא היו מרגישים שבאים... מודיע שיוצאים... נתי מודיע, צה"ל יוצא בתאריך זה וזה. בדיוק. מקורות סוגר את המים. מי שצריך עזרה שייצור קשר. מי שרוצה יבוא יקבל פיצוי, מי שלא רוצה שישאר שם, הבעיה שלו. אבל אתמול היה גם בטלוויזיה שבקדם פיצויים אין כלום. לא יכולים לתת מקדמות. זה בטלוויזיה. כמות אנשים יותר קטנה מעומר, מנסה להכתיב למדינה את מה שהם רוצים. לא, הם לא כמות אנשים יותר קטנה. הם כן. הם לא. אפילו הרב עכשיו הוא חזר, לא? מה שהוא אמר, הרב הראשי אליהו. גם הוא היה ביד ההתנתקות. בעד או נגד? לא לסרב פקודות. ועכשיו הוא זה? ואתמול היה שם בעזה, בגוש קטיף. תקופה כזאת הרבה זמן. לא פירשו אותו טוב, הוא אומר, ואכן הלאה והלאה.
רצו לשכנע אותי מהסוכנות, למה ללכת לקיבוץ? יש לי בית דפוס, לא? הם יעזרו לי, שאני אקח חלק מהדברים הכי חדשים שהיה לי, לא? הם יעזרו לי, שמקימים באותה תקופה בארץ, לפני 41 שנה, עיר שתהיה גדולה מאוד, ואין בית דפוס שם. זה היה אשדוד. היה מדובר על אשדוד. אמרתי, בשום פנים ואופן לא. המגמה לעלות לקיבוץ, ואני מקדיש, לא לארץ. אנחנו עלינו לקיבוץ. אוקיי. אני צריך לשאול את זה לאחי גדעון זיכרונו לברכה, שהוא היה מלך הבטיחים. הוא היה דואג כל שנה שיהיו חלקה טובה מאוד אחרי שהיה איסור והבטיחים יהיו גדולים, ואני הייתי זולל אבטיח אחד ליום. אבטיח של, אני יודע, של 6 קילו, 7 קילו, לבד הייתי זולל. יום אחד הלכנו לאיזה גיוס, וחברים לא באו, אז גדעון התרגז ואמר, בוא למלא את העגלה ותחלקו, היה במיק היה, והברוך הבעיר הזה, השחקן הנוראי של כדורגל הזה, הוא לא יודע מי עוד. אספנו, אני יודע, 250 אבטיחים גדולים, יפים, וחילקנו בינינו. לי לא היה לי מקום מתחת לבית, למרות שהיא על עמודים, ושמתי את זה מתחת לבית של ציקי, שהוא היה שכן מצד שני. אני שמתי 80 אבטיחים בערך, משהו כזה, בתשתית של קש, כדי שיהיו 80, אוורירים וכל זה. ואני ראיתי שלאט לאט הבוכט הזה מתחיל ומדלדל. אז אני שואל את ברו, גם אתה אוהב אבטיחים, לא? שהוא היה שותף שלי בבוכט הזה. הוא אומר, לא נגעתי בבטיח אחד בכלל, לא נגעתי. אז איך זה שזה נעלם? טוב, לא יודע, הוא אומר לי. יום אחד אני עומד מול החלון, ואני רואה שמהבית ממול, הבן של יגאל אדמתי ואהובה, לא שי, היה יותר קטן, נו? לא שי. ליאור. נכנס מתחת למחבוא הזה ויוצא עם 2 אבטיחים. אז הבנתי, הנעלמות של אבטיחים. הקדמה שהמשיך להתפתח זרק אותנו הצידה, לא רק אותי, הרבה יותר צעירים ממני, לא? וככה זה החיים. מה הרגשת? מה קרה בקדמה הזאת? מה קרה בקדמה הזאת? הכל היה ממוחשב, מה שנקרא במילה אחת ציברנטיקה, לא? ולא הסתגלנו לזה פשוט, ולא היה גם כל כך הרבה שאיפות שאנחנו עוד נשאר שם. רצו לתת לחבר'ה יותר צעירים להיכנס לעניינים. אני חושב שזה טוב, וזה ממשיך עד היום. יום אחד לקראת פורים, עומרי קלמר, לזה אתה מתכוון צרי? לא יודע, תתחיל. עומרי קלמר וצוקר התחפשו בשומרים. השיגו אוטו של המשטרה, בגדים של המשטרה, ובאו לפתח של הדפוס. אז בא מקלעי ואמר לי, תשמע אביגדור, לא נעים לי, אבל היה פה מילה בקיבוץ על דברים שאנחנו הדפסנו, ובאו מהמשטרה לבדוק אם המכונה אמת, לא? מה יש לך? אם אתה אשם, אם אתה יודע מה שהוא עוזר? טוב, אבל אין לי התנגדות. אז אני הלכתי, אני רואה 2 שוטרים שם עם אוטו של המשטרה, ושמים לי איזה כבלים פה, שמים לי, שמים לי, ולפני זה עושים לי שאלות. אם אני מרגיש שמישהו
מהחברים חורג מהחיים הרגילים, כאילו הוא קיבל הרבה כסף וזה, לא הרגשתי כלום. אז בואו אני אבדוק את זה. תתחיל לקפוץ. התחלתי לקפוץ, צילמו, כל אלה צילמו, וגומבים עם זה, ואומר לי, תשמע, תצטרך ללכת לגזבר, לסדר לך ערבות, בגלל שאם לא, אנחנו צריכים לפסול אותו. תמים, אני הולך לגזבר, בוריס קפיטנוב היה גזבר, בצריף שהיה שם, בקרוון שהיה ליד המרפאה הישנה, ואני אומר, בוריס, באו הם צריכים ערבות. אז הוא מתחיל לצחוק, הוא אומר, זה היה מתיחה. אבל רגע, תתעלם מהר מפה בגלל אני רוצה לברך את כולכם שבירכתם אותי, ואני יכול להגיד לכם שאני גאה במשפחתי, וחבל מאוד שאמא, סבתא שושנה לא נמצאת איתנו ברגע הזה. תדעו שאנחנו משפחה למופת, שכולם מתגאים בנו וכולם שמים אותנו לדוגמה, אם ידוע לכם או לא ידוע לכם. לא ידוע לכם. דבר אחד, כן. למרות דניאל. דבר אחד, כן הייתי רוצה. שהכל יישאר כמו שעכשיו, שיצטרפו חדשים, אבל שאני יכול להחליף את המספר 81 הפוך. זה קצת בעיה, זאת אומרת 18. אין דבר בעיה. קצת בעיה. לחיים. חיים. מקבל בגללכם, לא? החלק שלי הוא אמנם לא קטן, לא? אבל בכל זאת כל אחד הוא אישיות בעצמו, וזה מה שחשוב. תהיו שונים, אבל תהיו ישרים ויפים. הלו, אתם שומעים אותי? כל הזמן. כל הזמן. אני שומע אתכם טוב מאוד. חנלת גלעדי. מה? לא שומעים. ברגע זה מודיעים שארגנטינה מובילה בחוף השנהב 4-0. כן. חוף השנהב. תיתן את הגול וגם אחר כך הולנד מחכה בתור. רגע, ויקטור, תקשיב מה הוא אומר. רגע, ברזיל 5 ניצחונות, 5 כוכבים. נגד מי? לא שמעתי, מה הוא אמר? ברזיל יש לך 5 לך לא לשמוע. 5 ניצחונות. נושא הדגל ויקטור אלון. יום העצמאות. 57 שנים למדינת ישראל. תביט אליי טובה וחכמה, כמו בבן השאר הביתה מן הדרך, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא אדמה, היא תגיד אתה עייף מן המסע, אל תפחד אני חובשת את פצעיך, היא תיקח אותי אליה כשאקרא בשמה. אמא אדמה, אמא אדמה,
האדמה. היא תביט אליי טובה וחכמה, היא שקטה כל כך וכמו תמיד צולחת, תחבק אותי אליה בנשימה חמה. אמא אדמה, אמא אדמה, כביש ישן, שביל בגן, עץ ובית, אבא כאן, אמא שם, כאן נשארתי, מה שהייתי פעם מזמן, מה שעכשיו ילדות נשכחת. צריף ירוק, לא רחוק בית הספר, מי נשאר, מי עבר, מי עודנו, מה שהיינו פעם מזמן, מה עוד מביא אותי תמיד אל אותה ילדות נשכחת. זוכר איך שהלכנו דרך קבע לאורך הרחוב המתרוקן, דבר לא השתנה, רק פה ושם דוהה הצבע, אולי זה רק הלב שמזדקן. עוד שנה